דף י"ג עמוד א', שש שורות מתחילת העמוד, מד כפלה, רבי חנינה. יש לכם את זה? הציבור מצא? מד כפלה רבי חנינה. לפני שנתחיל, אני אעשה שחזור קצר על השיעור של אתמול, בכדי שנוכל להמשיך הלאה. אם אתם זוכרים, למדנו אתמול בשיעור שלנו, שבהפרשת תרומות ומעשרות, פירות הולכים אחר מה? פירות הולכים אחר מה? אחר חניתה. ירקות הולכים אחר מה? בתר לכיתה. קטניות הולכים אחר מה? קטניות, קטניות. מי שהצמיחו. אבל שימו לב, דגן, תירוש ויצהר, שלושת הדברים הללו הולכים אחר מה? אחר שהביאו מה? אחר שהביאו שליש גידול. דגן, תירוש ויצהר זה אחר שהם הביאו שליש גידול. כך למדנו בשיעור הקודם. והשאלה שנשאלת, מאיפה לומדים את זה? אמרה הגמרא אתמול בשיעור, כתוב לגבי חג הסוכות כך, וחג האסיף. ונשאלת השאלה, מדוע קוראים לחג הסוכות חג האסיף? אם זה בא להגיד לך שחג הסוכות נופל בתקופת האסיף, תודה רבה, באותה תקופה שאנחנו אוספים את כל הפירות מבפנים פנימה, סליחה, מבחוץ פנימה, רבותיי, מתי קוצרים את התבואה? באיזה חודש? בפסח. מה עושים עם התבואה שקוצרים? מה עושים איתה? משאירים אותה להתייבש עד מתי? עד חג סוכות. בחג הסוכות, אם נמשיך להשאיר את התבואה בחוץ, עלול לרדת גשם על זה, זה יתרטב. אז אם הסיבה שקוראים לחג הסוכות חג האסיף, כי זה נופל בתקופת האסיף, נשאלת השאלה, מדוע כתוב את כינוי האסיף באותו פסוק פעמיים? פעם אחת כתוב בחג האסיף, ופעם שנייה, מה כתוב באוספך? את מעשיך. למה כתוב פעמיים? אלא באה הגמרא ואומרת, אתה יודע למה כתוב פעמיים את הכינוי אסיף בחג הסוכות באותו פסוק? פעם אחת זה בא להגיד לך שחג הסוכות נופל באיזה עונה, באיזה תקופה, שאוספים את הפירות. זה נקרא באוספך את מעשיך. ומה זה הפעם הנוספת שכתוב בחג האסיף? הפעם הנוספת שכתוב בחג האסיף, פירושו, האסיף שם, מה הכוונה? קציר, שזה. רבותיי, שימו לב, אם אנחנו קוצרים תבואה בחג הסוכות בשנה השמינית. בשנה השמינית הכוונה שזה שנה אחרי שנת שמיטה. אם קצרתי תבואה בחג הסוכות בשנה השמינית, התבואה שקצרתי, יש לה דיני שמינית או דיני שביעית? למה יש לה דיני שביעית? מה הסיבה? כי השליש הגידול של התבואה הזאת שקצרתי בחג הסוכות בשנה השמינית, מתי זה גדל? בשנה השביעית. אז אם כן, פה אומרת לך התורה וחג האסיף, שמה? לא רק מה שקצרת בפסח של שנת שמיטה, ואתה אוסף את זה עכשיו לתוך הבית, לא רק זה, יש לזה דין של דיני שביעית, אלא גם מה שאתה קוצר אפילו בשנת שמינית, בחג הסוכות, גם לזה יש דין של שנת שביעית. מדוע? כי כל, באו חכמים ואמרו, שכל מה שכבר גדל בחג סוכות בשנה השמינית, בידוע שהוא הביא שליש גידול מתי? בראש, לא, הוא הביא שליש גידול לפני ראש השנה של השנה השמינית. ומכאן רואים בעצם שמה? ומכאן רואים שהולכים בתבואה אחרי מה? אחרי שליש גידול. הולכים בדגן, תירוש ויצהר ובתבואה, הולכים אחרי שליש בישול. אבל שימו לב, כל הלימוד הזה מתחיל רק מהאיתור של המילה אסיף, נכון? כל הלימוד הזה מתחיל רק מהאיתור של המילה אסיף, שכתוב פעמיים את המילה אסיף. אבל אם עוד מעט נוכיח לכם שהמילה אסיף שכתובה פעם שנייה היא לא מיותרת, לכאורה כל הלימוד הזה עולה על סרטון ברגע אחד. בואו נראה אם הלימוד הזה נשאר או שהלימוד הזה נופל. בואו נראה את זה בגמרא. בגמרא ועכשיו שואלת, מד כפלה רבי חנינה, ומי מצית המד, דאי אסיף קציר?
האם אפשר לבוא ולומר שהסעיף שכתוב פעם שנייה בתורה זה מיותר, וזה בא להגיד לך שגם מה שקצרת עכשיו בחג הסוכות בשנה השמינית יש לזה דין של שנת שביעית, כי זה מיותר? מה פתאום? הרי באקטיב כתוב בתורה באוספך מגורנך ומעקבך. באוספך מגורנך ומעקבך. אתם יודעים מה זה נקרא סכך כשר ומה זה נקרא סכך פסול? אשאל אתכם שאלה. השולחן הזה שאני מניח עליו את הגמרא, הוא כשר לסכך, כן או לא? פסול. כשר או שהוא פסול? פסול. מה הסיבה שהוא פסול? אומר פה מרדכי שהוא כלי. אז מה אם הוא כלי? התכוונת לעשות משהו עוד כבר? אז מה אם הוא כלי? כלי, כלי, מה הוא עושה כלי? מקבל תומה. למה רבותיי זה מקבל תומה? על הכליות שלו רבותיי זה ברזל. ברזל הוא מקבל תומה. לו הייתי לוקח עכשיו ומפריד פה את הפלטה מהעמודים שלו. הייתי לוקח רק את הפלטה הזאת, הפלטה הזאת עשויה כל כולה רק מעץ. נכון, גם הפרומייקה היא עשויה מעץ. האם הפלטה הזאת כשרה לסכך? כן, כן, כן. מה זה? לא כשרה, זה שתי גדול. לא כשרה. לא כשרה. צריך שתגדנה. בלי הפרומייקה, בלי הפרומייקה. בוא נגיד שיש לי פה רק את העץ הזה, ככה עץ גומי. התשובה היא שמה? התשובה היא שהוא יכול להיות כשר לסכך. תהיה לי בעיה סכך כזה, כי אם אני אשים רק סכך כזה, התוצאה תהיה שצילתה מרובה מחמתה. כן, הכל יהיה צל. בכל אופן, הרעיון בסכך כשר צריכים בסך הכל שני תנאים. א', צריך שהוא יהיה דבר שגידולו מן הארץ, דווקא דבר שהוא גדל מן האדמה. ב', הוא צריך להיות דבר שאינו מקבל טומאה. לכן אני יכול לקחת היום כל סוג עץ שאתם רואים פה, כל סוג עץ. עץ תמר, כן, עץ תאנה, כל סוג עץ שיש לו צל, אני יכול בעיקרון לקחת אותו ולעשות ממנו סכך. אין שום בעיה. למה? א', הוא גידולו מן הארץ, ב', הוא לא מקבל טומאה. נקודה, עץ לא מקבל טומאה. אין, גם תורת כן. עכשיו שימו לב, מאיפה לומדים את זה מהפסוק? לומדים את זה מהפסוק שכתוב בתורה לגבי חג סוכות, כתוב כך. חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים באוספך מגורנך ומעקבך. מה הכוונה? אומרת התורה, כשאתה בא לעשות סכך לסוכה שלך, איך תעשה סכך? תיכנס לגורן. ותאסוף מהגורן את כל הפסולת של הגורן. אחרי שדשים את התבואה בגורן, ישנה פסולת. תיקח את הפסולת, את הגימולים האלו, שנשאר לך בגורן אחרי הדריכה, או תיכנס ליקב, אחרי שכבר דרכו את הענבים בגת, נשארים פסולת שמה, תיקח את הדברים, את הפסולת של היקב, את הפסולת של הגורן, ומזה תעשה סכך. ומזה, וכל דבר הדומה לזה, שגידולו מן הארץ, והוא אינו מקבל טומאה. כל הדברים הללו, שדומים לפסולת של גורן או לפסולת של יקב, אז מה הדינם? הם קשרים לסכך. לומדים את זה מהפסוק באוספך, מגורנך ומעקבך. בכל אופן, בא הגמרא ועכשיו שואלת, אולי נבוא ונאמר, אולי נבוא, אולי נבוא ונאמר, שהמילה באוספך היא באה להגיד, שימו לב, דבר כזה. אולי נבוא ונאמר שהמילה באוספך באה להגיד שבחג סוכות אתה צריך לאסוף את הפסולת כדי מה לעשות מזה? לעשות מזה סכך. ואם המילה באוספך באה להגיד לך שאתה בא לאסוף את הפסולת כדי לעשות מזה סכך, אם כן, גם מה שכתוב בחג האסיף בפעם השנייה, זה לא מיותר. למה זה לא מיותר? שימו לב. באוספך את מעשיך, מה זה בא להגיד לך? באוספך את מעשיך, מה זה בא להגיד לך? שחג הסוכות זה נופל בתקופת האסיף, באותה תקופה שאנחנו אוספים את כל התבואה מבחוץ פנימה. ומה זה בחג האסיף? בחג האסיף זה בא להגיד לך, זה חג
שאתה צריך לאסוף את כל הפסולת מהגורן או מהיקב כדי לעשות מזה סכך. ויש לזה משמעות שונה. ומכיוון שככה וחג האסיף הוא בכלל לא מיותר, בואו תראו את זה ברשי, תראו איך רשי מסביר את זה בצורה בלתי רגילה. תראו ברשי, דיבור המתחיל ממצית אמר דאי אסיף קציר. אתם רואים ברשי? כן. אומר רשי, ממצית אמר דאי אסיף קציר, דכאמר דאי אסיף יתרה למדרשי לשון קציר. והכתיב אומר רשי בעלמא, דו במקום אחר באוספך מגורנך ומעקבך ואמר מר. למדנו בברייתא שלימדך כתוב הפסוק לימד אותך לעשות סכך של סוכה בפסולת גורן ויקב, כגון קשים וזמורות, שהמכנה המשותף ביניהם שאילו הם דברים שאינם מקבלים טומאה וגידולה מן הארץ. אומר רשי, ואי חג האסיף נא בדקה אמרת יתרה הוא. החג האסיף שאמרת שזה מיותר, למה זה מיותר? כי כבר כתוב פעם אחת משום דכתי כבר גבי בו אספך את מעשיך. אומר רשי לב יתרה הוא, אבי חג האסיף זה לא מיותר, אלא זהו שם החג, על שם שהסוכה מסוככת בפסולת גורן ויקב. אני עוצר פה שנייה. אומר רשי, למה כתוב פעמיים, פעם אחת בחג האסיף, פעם אחת באוספך את מעשיך? אבי אוספך את מעשיך בא להגיד לך שזה חג שנופל בתקופה שמה? שאוספים את הפירות פנימה. ואילו מה זה בחג האסיף? זה חג שאתה מסכך, אתה מסכך את הסוכה, את הסוכה עם פסולת שאספת מהגורן ומהיקר. אומר רשי, ואבי לי כמאן דכתב בחג הסוכות, בצאת השנה באוספך מעשיך, בזמן שאדם אוסף על הבית תבואה של מסעדות. בחג האסיף, זה בא להגיד לך, זה חג שאתה אוסף את הפסולת מן הגורן ומן היקב, כדי לעשות מזה סכך. אבל זה לא מיותר, ואם זה לא מיותר, חוזרת השאלה, מאיפה אתה יודע שדגן תירוש ויצר, הולכים שם במעשרות אחרי שליש גידולם? אז אני חוזר בחזרה לשאלה, מה תקיף לרבי חנינה? ומי מצית אמר דאי אסיף קצירו, הרי והכתיב באוספך מגורנך ומעקבך. ואמר מר, למדנו בברייתא בפסולת גורן ויקב הכתוב מדבר. אמר רבי זירא, המילתא הוה בידן. אומר רבי זירא, גם אנחנו בהתחלה חשבנו ללמוד מהלימוד שבחג האסיף, ללמוד מהאיתור שבחג האסיף, שדגן תירוש ויצר, הולכים שם אחרי מה? שליש גידול. עד שבסוף ועתה הגיע רבי חנינה ושדה בין ארגה, וכאילו השליך בנו גרזן ללימוד שחשבנו ללמוד. למה? מכוח השאלה שהגמרא שאלה פה עכשיו, כי הרי זה לא מיותר. ואם זה לא מיותר, שואלת הגמרא אלא מנהלה, מאיפה יודעים באמת שבדגן תירוש ויצר הולכים אחרי שליש גידול? מסבירה הגמרא כדתניא, כפי שכבר למדנו בברייתא, רבי יונתן בן יוסף אומר, כתוב בתורה, רבותיי אקטואליה לגבי שנת השמיטה, בשנת השמיטה אסור לעבוד את השדה. אומרת התורה, וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, אם לא נחרוש, אם לא נקצור, אם לא נזרע, מהיכן נתפרנס, מה נאכל? אומרת התורה, והתורה מבטיחה, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית ועשתה את התבואה לשלוש השנים. ועשת את התבואה לשלוש השנים. פה התורה מבטיחה הבטחה שהתבואה של שנת שישית תספיק גם לשנת שישית, גם לשנת שביעית וגם לשנת שמינית. כי רק בשנת שמינית תוכל לזרוע, ועד שנראה את הפירות ששנת שמינית זה רק בשנת שיעית. אז מאיפה נאכל בשביעית ובשמינית? התבואה של השישית תספיק גם לשישית, גם לשביעית וגם לשמינית. כתוב ועשת את התבואה לשלוש השנים. באה הגמרא ואומרת, ופה אני עובר לדף י"ג עמוד ב', אל תקרי לשלוש אלא לשליש. רבותיי חכמי ישראל שינו פה על פי המסורת את הניקוד, אל תקרי לשלוש השנים אלא לשליש. מה זה בא להגיד לך? זה בא להגיד לך, אם עכשיו נכנסה שנת שמיטה ויש לי פירות שכבר הביאו שליש,
בשנה השישית, אבל בפועל כתבנו אותם בשישית או בשביעית? בשביעית. מה דעתכם? יש עליהם דיני קדושת שביעית, כן או לא? לא. מה הסיבה? כי הולכים אחרי מה? אחרי השליש הראשון של הגידול. כמו למשל, עכשיו, בשנה הנוכחית, אין דיני שמיטה על הפירות האילן. מדוע? עליו שכותפים אותם עכשיו, מכיוון שהם כבר הביאו שליש גידול בשנה השישית. אל תקרי לשלוש השנים, אלא לשליש. בעל מרבי מיד שואל, מה פתאום? והמיבאילה לגופי, הרי הפסוק הזה בכלל בא ללמד אותנו לעצם הרעיון של הברכה, וציוויתי את ברכתי, שאם נשמור שנת שמיטה, תהיה לנו ברכה. בעל מרבי אומרת, לגבי הברכה שמי שישמור שנת שמיטה, לא צריכים את הפסוק הזה, כי יש כבר פסוק אחר, כתיב, קרא, אחרינה, וכך כתוב בפסוק, ועוזרתם את השנה השמינית, אתם תזרעו בשנה השמינית, ועד שאתם תראו את הפירות מהזריעה שבשנה השמינית, מה תוכלו? אומרת התורה, ואכלתם מן התבואה ישן. מה הכוונה מן התבואה ישן? מהתבואה של איזה שנה? שנת שישית. עד מתי זה יספיק לכם? עד השנה התשיעית, עד בו תבואתה תוכלו ישן. אם כן, מפה בעצם רואים גם כן את עניין הברכה, והפסוק הראשון, וציוויתי את ברכתי ועשת לשלוש השנים, זה בא להגיד לך, אל תקרי לשלוש, אלא למה? אלא לשליש, ומפה בעצם המקור שבתבועה, בדגן, תירוש ויצר, הם מתחייבים בהפרשת תרומות ומעשרות, אחרי שהם הגיעו לכדי שליש גידול. כל מה שאמרנו לי קודם לגבי כניסה לארץ ישראל, סתרנו את זה, וגם את הלימוד של סוכות, סתרנו, נשאר לנו עכשיו הלימוד רק מפה. נכון מאוד, כן, נכון מאוד, נכון מאוד, נכון מאוד, נכון מאוד. סתרנו את שלימו לימוד. נכון מאוד. לגבי שליש גידולו. ברוך אתה, אלינו אלה, כתב שלנו, אנחנו לא משאר קודם מאוד. טוב, רבותיי, מתחילים עכשיו סוגיה חדשה, זו סוגיה מאוד יפה, מעניינת ומאוד מרתקת. באה מרה ואומרת עכשיו, נן הטה, למדנו במשנה, האורז, רבותיי, אורז פה הכוונה, אורז שלנו, שאתם מכירים, והדוחן, דוחן שלנו שמכירים, והפרגין, מה זה נקרא פרגין? מה זה נקרא פרגין? אתם אוכלים עוגות פרג? כן. אוכלים עוגות פרג. אז רבותיי, פרגים זה הכוונה, הפרג ששמים על העוגות. והסומסומים, פשוטו כמשמעו, כל אלו שהשרישו לפני ראש השנה, מתעשרים לשעבר, ומותרים בשביעית. ואם לאו, עשורים בשביעית, ומתעשרים לשנה הבאה, ונסביר את הדברים. אנחנו פה עוסקים בדיני הפרשת תרומות ומעשרות של קטניות. קטניות זה סומסום, דוחן, אורז, פרג, וכל שאר סוגי הקטניות. ממתי הם מתחייבים בהפרשת תרומות ומעשרות? אנחנו מסתכלים מתי הם הצמיחו שורשים באדמה. אנחנו מסתכלים רק דבר אחד. מתי הם הצמיחו שורשים באדמה? רבותיי שימו לב, רבותיי שימו לב, אם הם הצמיחו שורשים באדמה בשנה השנייה, דוגמה, שנייה זו, דוגמה בשנה השנייה, וכתפו אותם בפועל, לקטו אותם בפועל בשנה השלישית, רבותיי, אתם זוכרים את דיני הפרשת תרומות ומעשרות? בשנה השנייה לשנת שמיטה מורידים מעשר שני או מעשר עני? מעשר שני. ובשנה השלישית מה יורידו? מעשר עני במקום מעשר שני. אומרת הגמרא, אם הקטניות הללו הם הצמיחו שורשים באדמה לפני ראש השנה בשנה השלישית. רק שנייה, עוד אחד. הם הצמיחו שורשים באדמה לפני ראש השנה בשנה השלישית. אבל בפועל לקטו אותם בשנה השלישית. רבותיי, ירודו מהם מעשר שני או מעשר עני? מעשר שני, לא כמו השנה השלישית, אלא כמו איזה שנה? כמו בשנה השנייה, כי הם הצמיחו שורשים, מתי? בשנה השנייה. וכן רבותיי, דוגמה נוספת, אם נגיד הם הצמיחו שורשים בשנה השישית, אבל לקטו אותם
בשנת שמיטה חלים עליהם דיני קדושת שביעית כללות, לא חלים עליהם דיני קדושת שביעית נקודה. למה? כי אנחנו מסתכלים אחרי ההשרשה, וההשרשה הייתה מתי? בשנה השישית. וכן אבל להפך, אם כבר זרו אותם בשנה השישית, אבל הם הצמיחו שורשים רק בשנת שמיטה, אז חלים עליהם כל דיני קדושת שביעית. אז זה הכוונה, רבותיי, שימו לב, בואו נראה את זה בגמרא. בגמרא ואומרת עכשיו, ננהתה, האורס והדוחה והפרגים והסומסומים, כל אלו שהשרישו. אם הם השרישו לפני ראש השנה, אז מתעשרים לשעבר, כמו באותה שנה שמה שהם השרישו, אומר רשי, תראו ברשי למעלה, במעשרות שנה שעברה. אם שנה שעברה זה היה שנה שנייה, אם שנייה מעשר שני, ואם שלישית מעשר אני. וכן אומרת הגמרא, ומותרים בשביעית. למה? כי הם השרישו כבר בשנה השישית לפני השביעית. אבל ואם לאו, אז גם אסורים בשביעית ומתעשרים לפי השנה החדשה. אמר רבא, אמרו רבנן, רבנן באו ואמרו, אילן בתר חנתה. אז רבותיי, שימו לב, אמר רבא, אילן בתר חנתה. אנחנו בהפרשת תרומות ומעשרות באילן הולכים אחרי מה? הולכים אחרי חנתה. למה הולכים אחרי חנתה? רבותיי, בפירות האילן הולכים אחר חנתה. מה זה נקרא חנתה הפרי? באותו רגע שהעלה נושר והפרי מתחיל לבצבץ החוצה. אבל שימו לב, בירקות הולכים אחרי מה? אחרי לקיטה. הציבור זוכר למה בפירות הולכים אחרי חנתה ובירקות הולכים אחרי לקיטה? הסברתי את זה, כי בירקות הם גדלים וצומחים עד הרגע האחרון, עד רגע לקיטה, הם ממשיכים כל הזמן לקבל חיות מהמים. אבל האילן מקבל חיות מהמים עד מתי? עד רגע החניתה. אז בואו נראה את זה בגמרא. אמר רבא, אמרו רבנן, חכמים באו ואמרו שאילן בתר חנתה, ותבואה וזיתים בתר שליש, ירק בתר לקיטה. שואלת הגמרא, אני כמן שאבינו רבנן. מה הכוונה אני כמן? רבותיי, באילן הולכים אחר חנתה, ירקות אחר לקיטה, תבואה וזיתים אחרי שליש גידול, וקטניות אחרי מה הולכים? אחרי השרשה. למה רבנן החליטו שבקטניות הולכים דווקא אחרי השרשה? מה הסיבה? למה הם ישבו את זה? אומרת הגמרא, הני כמן שבינו רבנן. באה הגמרא ואומרת, הדר אמר רבא, הרבא חזר ואמר, מתוך שעשויים פרחים פרחים, אז בלי רבנן בתר השרשה. רבותיי, תראו מה זה סברה אדירה. היה שווה היום לבוא לשיעור רק בשביל לשמוע את הסברה הבאה. אתם יודעים מה הסיבה שבקטניות הולכים דווקא אחרי השרשה? למה לא אחרי לקיטה? רבותיי, שימו לב, בואו נראה את זה ביחד ברש"י. רש"י פה כותב דברים נפלאים ביותר. תראו ברש"י, דיבור המתחיל, מתוך שעשויים פרחים פרחים. יש לכם את זה ברש"י? הציבור מצא, נכון? אומר רש"י, מתוך שגורנן. מה זה גורנן? הגורן של הקטניות, הערימה שלהם, עשוי מעט מעט. אומר רש"י, שאין ילקטין כאחד. בדרך כלל, כשבאים ללקט את הקטניות, לא מלקטים אותם בפעם אחת לכולה, אלא כל יום קצת, כל חודש קצת. שאין ילקטין כאחד, אלא היום לוקטין ומפרחין מעט. מה זה מפרחין? שמים בעל חמוץ. חובטים אותם, כן? מפרידים את המוץ. אלא היום לוקטים ומפרחים מעט, ולמחר מעט.
אומר רש"י, ונמצאו חדש וישן מעורבים יחד הנפרחים לפני ראש השנה עם הנפרחים לאחר ראש השנה. רבותיי, אני רוצה ומסביר, תראו מה זה סברה של רש"י. רבותיי, שימו לב, את הקטניות היו מלקטים ביום אחד או תקופות לאט לאט, ולכן שימו לב, תארו לעצמכם שאני לפני ראש השנה, נגיד בסוף השנה השנייה לשנת שמיטה, אני מלקט כמות של קטניות, שם בגורן, שם בערימה. כעבור חודש הגיע ראש השנה, נכנסה השנה השלישית, ואני שוב פעם, רבותיי, מלקט את החלק השני של הגורן, את החלק השני של הקטניות, ושם בגורן. מה יוצא עכשיו? שבגורן הזה יש קטניות שנלקטו לפני ראש השנה, יחד עם קטניות שנלקטו כבר לאחר ראש השנה. רבותיי, כל הקטניות שנלקטו לפני ראש השנה, זה נחשב תבועה חדשה או תבועה ישנה? תבועה ישנה. והירקות שנלקטו עכשיו לאחר ראש השנה, מה זה נחשב? תבועה חדשה. ועכשיו זה בקטניות. ועכשיו יש פה מציאות שבערימה אחת מעורב קטניות, כן, סחורה ישנה יחד עם סחורה חדשה. האם מותר לאסר מישן על החדש או מהחדש על הישן? מותר או שאסור? מישן מהחדש תוציאו. יש לי פה שנייה עוד אחד, בחינה מכבודך שנייה. יש לי פה עכשיו אנדרלמוסיה, בלגן גדול מאוד. לכן מה באו ואמרו? באו חכמים ואמרו, אנחנו נחליט שבקטניות, אם זה יהיה אחר לכיתה, תמיד תיווצר ריבוביה בין הסחורה הישנה לסחורה החדשה. אנחנו נקבע קריטריון חדש לגבי חיוב הפרשי התרומות ומעשרות בקטניות כדי להנה. רבותיי, בקטניות הולכים אחרי מה? אחרי ההשרשה. מכיוון שזורים את כולם בבת אחת, גם השורשים צומחים באדמה בבת אחת. ולכן מה? עליו שאני מלקט פעם פה ופעם שם, אני לא הולך אחר הרקיטה, אלא אני הולך אחר ההשרשה. ואם הולכים אחר ההשרשה, מה שליקטתי בין לפני ראש השנה ובין אחרי ראש השנה, זה נחשב חדש וישן או אותה תבועה? אותה תבועה, ואז אין בעיה לאסר אותם ביחד. בואו נראה את זה ברש"י, שנייה מרדכי, בואו נראה את זה ברש"י, אני קורא את זה שוב. אומר רש"י, מתוך שעשויים פרחים פרחים, מתוך שגורנן עשוי מעט מעט, שאין נלקטין כאחד, אלא היום לוקטין ומפרחין מעט, ולמחר מעט. ונמצאו, אומר רש"י, אם ככה, חדש וישן מעורבין יחד, הנפרחים לפני ראש השנה, עם הנפרחים לאחר ראש השנה. ולכן אומר רש"י, אם הולכים בין אחר לכיתה כשאר ירקות, אז כשיהיה מפריש מעשרותיו, הבלי מעשר מן החדש על הישן ומן הישן על החדש. ומכיוון שכך תיווצר פה בלגן, באו חכמים וקבעו שלא בקטניות, אז ליבאו, נלך באתר השרשה, שהרי בשנה אחת משרשת כל השדה, שהרי בבת אחת זורין אותה. אומר רש"י, ומעשר פירות האילן, וקטניות, וירקות, כל אלו, זה מהתורה או רק מדרבנן? מדרבנן. ויכולת ביד החכמים לקבוע זמן לפי דעתם לכל אחד ואחד. והזמן שהם קבעו בקטניות בשביל שלא תיווצר בעיות, הם החליטו שהזמן בקטניות זה לא בתר לכיתה, אלא בתר מה? בתר השרשה. מכיוון שלא לוקטים אותם בבת אחת, אלא טיפין טיפין פעם פה ופעם שם. אז אם כן, באה הגמרא ואומרת, אני חוזר בחזרה לגמרא. הדר אמר רבא, מתוך שעשויים פרחים פרחים, אז לי רבנן בתר השרשה. כן, עוד חי. אני רק אשאיר לי העניין הזה של השרשה. אתה שם את זה בתוך האדמה, את הזרע. אתה יודע מתי הוא מוציא שורשים, איך אתה יכול לדעת אם זה ישריש עכשיו, ישריש מחר? יודעים את זה, פעם זה צפירה. יודעים שפחות או יותר, כנראה. הפירות, הפירות. לא, לא.
אתה עושה דיבל, זה אתה מדהים. משהו שם אין משהו. הכל יגדל כנראה באותו יום כנראה. לא? לא, מלפונים אתה לוקח, עוד פעם אתה לוקח, ככה הוא לוקח. כל פעם אתה לוקח קצת. כל פעם הוא יבדל. גם עגבניות וגם פיתה. לא, יכול להיות. אני מדבר על קטניות עכשיו. קטניות. לא יודע. טוב, גל מראה ועכשיו שואלים. רבותיי, שימו לב, מה אמרנו עכשיו? רבותיי, שימו לב. מה אמרנו עכשיו? אפשר לעשר תבועה, אפשר לערב תבועה ישן וחדש ולעשר אותם ביחד, כן או לא? כן. כן. אותם שעשו. כן. ובעקבות זה החליטו חכמים שבקטניות הולכים לא אחר לכיתה, אלא אחר מה? מה הבעיה עכשיו? ושואל פה שאלה מאוד חזקה. מה הבעיה? בואו נגיד שגם בקטניות הולכים אחר לכיתה. מה הבעיה שלך עכשיו? שיש פה בערימה אחת גם תבועה ישנה וגם תבועה חדשה? מה הבעיה? בואו ניקח בהנחה שיש פה עכשיו 100 קור תבועה ביחד. חלק ישן, חלק חדש. 50 קור ישן, 50 קור חדש. מה אני אעשה עכשיו? מ-100 קור אני מוריד כמה מעשרות? נגיד 10 קור. דוגמה 10 קור, כן? אני עכשיו לוקח, ממלא בתוך כלי 10 קור מהתבועה ותזכירו איתי שבעשרה הקור הללו יש גם מהתבועה החדשה וגם מהתבועה הישנה. הציבור מסכים כן או לא? מסכים. אני אבוא ויאמר דבר פשוט. התבועה הישנה שנמצא בתוך העשר קור יהיה מעשרות על התבועה הישנה. והתבועה החדשה שנמצא בתוך המעשרות של העשר קור יחול על מה? על התבועה החדשה. מה הבעיה? אולי נבוא ונאמר שגם בקטניות הולכים אחר לכיתה. היי לכאורה תיווצר פה בעיה שתהיה פה ערבוביה בין סחורה חדשה לסחורה של מה אכפת לי שתהיה ערבוביה. אני אקח מתוך הערבוביה הזה עכשיו נגיד 10 קילו ובתוך ה-10 קילו יש גם תבועה חדשה, גם תבועה ישנה. הישן יחול על הישן והחדש על החדש ושלום עלייך נפשי. למה צריכים לשבור את הראש? מה הבעיה? ואם זה יהיה בין השנה השנייה לשלישית? אז מה הבעיה? יש פה מהעשרה למעשה ש... מצוין! איך אתה תיתן? למי תיתן? למי תיתן עכשיו? לעשרה את הפועל? למי תיתן? לעני או ל... אז אני אומר ככה, אני אומר ככה, מה שבצד שמאל, כן? אני אומר ככה, אתה שומע למי אני אתן את זה? למה אני אתן את זה? זהו, מה תפסת אותי, כן? זה התשובה שלו, אוקיי? עכשיו תשמעו, למי אני... ואתה יודע מה, למי תיתן? למה תיתן? אולי ניצאת מעט בשנה השנייה, מהרוב בשנה השלישית, ניצאת את העני, תיתן לו חצי. בוא תשמע, כן, בוא תשמע. ברמה העקרונית, אנחנו באים ואומרים שמה שבצד צפון זה יהיה מעשר עני, ומה שבצד דרום יהיה מעשר שני, כמו בנוסח של המעשרות, נכון? השאלה אם בדיוק מה שבצד דרום זה בדיוק מהסחורה הישנה, זה כבר בעיה. היום אנחנו עושים צד צפון ודרום. נכון. פעם לא צד צפון. פעם לא עשו. אבל עם כל זה, תראי עכשיו בגמרא שזה תופס. אתה שואל שאלה טובה, אבל עם כל זה, תראי עכשיו בגמרא שזה תופס. תראי שזה תופס, בואו נראה את זה בגמרא. בגמרא ועכשיו שואלת, אני קורא את זה בתוכו. אמר לאביי, ויצבור גורנו לתוכו. ונמצא תורה מן החדש שבו על החדש שבו, מן הישן שבו על הישן שבו. מסבירה הגמרא מילותניא, האם לא למדנו בברייתא? רבי יוסי בן כיפר אמר משום רבי שמעון שזורי. מה אמר רבי יוסי בן כיפר משמו של רבי שמעון שזורי? פול המצרי, פול כזה סוג של קטניות, פול המצרי. שזרעו לזרע, הוא זרע אותו כדי להצמיח זרעים, קטניות,
אם מקצתו ישריש לפני ראש השנה ומקצתו ישריש לאחר ראש השנה, יש פה עכשיו חלק תבואה ישנה וחלק תבואה חדשה. אומרת פה הברייתא, אין תורמין ומעשרין מזה על זה. למה? לפי שאין תורמין ומעשרין לא מן החדש של הישן ולא מן הישן על החדש. אבל מה הוא כן יעשה? כיצד הוא עושה? צובר גורנו לתוכו, מערבב את כולם ביחד, ואז בנמצא תורם ומעשר מן החדש שבו על החדש שבו ומן הישן שבו על הישן שבו. ואם כך אמר רבי שמעון שזורי, שאפשר בעצם לצבור את כולם בתוך גורן אחד, ואז בעצם כשנוריד מעשרות, נגיד, הרי בכלי של המעשרות יש פה תערובת שגם סחורה חדשה וגם סחורה ישנה, והחדש יחול על החדש והישן יחול על הישן, רואים שלכאורה אפשר לעשות דבר כזה. אז מה הבעיה? באה הגמרא ומתרצת, אמר לי רבי שמעון שזורי כאמרת. אתה רוצה להביא לי ראיה מרבי שמעון שזורי? רבי שמעון שזורי סבר יש בילה. הוא סבר שיש בילה. בילה בערבית זה בלילה, תערובת. אפשר לערבב והתערובת היא טובה. ושכשאני מערבב דברים, אני אומר שתמיד יש 50% פה ו-50% שם. אבל ורבנן חולקים וסוברים. ומה זאת אומרת רבנן? יש בילה או אין בילה? ואנחנו סוברים כמו רבי שמעון שזורי או כמו רבנן? כמו רבנן. ואם כמו רבנן שאין בילה, לכן אי אפשר לצבור את כל הגורן לערימה אחת, אלא הולכים להגיע שבקטניות הולכים דווקא אחר השרשה ולא אחר לכיתה. ורבנן סברי אין בילה. מה השאלה? אפשר לאסוף בערימה אחת את השנה של השנה הקודמת ובערימה אחת של השנה הקודמת. נכון, אבל אם הוא עשה את זה, אבל חוששים שיערבב המון, כי בדרך כלל היו עושים את זה בערימה אחת, היה יותר נוח להם. בעל מרב אומרת עכשיו, אמר רב יצחק בר נחמני, אמר שמואל, רבותיי שימו לב מה ההלכה, אמר רב יצחק בר נחמני, אמר שמואל, הלכה כרבי יוסי בן כיפה, שמה? שיש בילה או אין בילה? יש בילה. הלכה כרבי יוסי בן כיפר שאמר משום, משמו של רבי שמעון שזורי, שיש בלילה. בעל מרא ומיד שואלת, מה תקיף לרבי זיירא? ומי אמר? ומי אמר שמואל אחי? האם שמואל בא ופסק הלכה כמו רבי שמעון שזורי? הרי ואמר שמואל למקום אחר, לכל אין בילה. כלומר, לכל סוגי הקטניות אין בילה חוץ ממה? חוץ מיין ושמן, כי רק יין ושמן, שזה רך, זה נוזלים, אפשר לערבב את זה טוב. אבל קטניות אין בזה בילה. אז איך פה הוא פוסק הנחה כמו רבי שמעון שזורי? בעל מרא ומתרצת, השתמיתי הדאמר שמואל, הכל הולך אחר גמר הפה. שימו לב לעוצמת התירוץ של הגמרא. בעל מרא ואומרת, שימו לב, באמת שמואל, מה הוא סובר? האם אפשר לערב בגורן אחד שתי סחורות, גם סחורה חדשה וגם סחורה ישנה? אפשר או שאי אפשר? אפשר. אפשר. אבל לא השרשה. אבל שימו לב, הסיבה שאי אפשר, זה לא בגלל שהוא פסק הלכה כמו רבי שמעון שזורי, שיש בילה גם בקטניות. האמת שהוא סובר שבקטניות מעדים, אין בילה. אם אין בילה בקטניות, למה אי אפשר? בגלל סיבה אחרת לגמרי. כי הוא אומר שאנחנו בקטניות הולכים אחרי מה? אחרי גמר הפרי! רבותיי, שימו לב, בקטניות כל הפירות, כל הקטניות בשלות באותה עונה, באותו זמן, באותה תקופה! נכון שכתבתי חלק לפני ראש השנה וחלק אחרי, אבל למעשה, גמר הפרי שלהם זה טיפין טיפין לאט לאט או בבת אחת? בבת אחת. ולכן לא אכפת לי שכתבתי חלק לפני וחלק אחרי, תמיד זה נחשב אותה סחורה. אז אם כן, אומר למסקנה שמואל, אני פוסק הלכה שאפשר לצבור בגורן אחד גם תבואה שגדלה לפני ראש השנה וגם קטניות שגדלו לאחר ראש השנה. אבל לא בגלל שאני סובר כמו טעמו של רבי שמעון שזורי שיש בילה בקטניות, לא. בנקודה הזאת אני חולק עליו שאין בילה בקטניות, אלא בגלל טעם אחר לגמרי, שאנחנו הולכים אחרי גמר הפרי. בואו תראו את זה ברש"י. אומר רש"י, דיבור המתחיל, השתמיתי לרבי זיירא, יש לכם את זה למטה? אומר רש"י, השתמיתי לרבי זיירא, הדאמר שמואל, הכל הולך אחר גמר הפרי.
ואף הקטניות לא הלכו בהן אחר השרשה. וכי אמר שמואל הלכה כי רבי שמעון שזורי, לא מטעמי, לא בגדל הטעם שהביא רבי שמעון שזורי, דאמר, דאילו רבי שמעון שזורי הטעם שלו משום בלעב, אבל הטעם של שמואל זה טעם אחר לגמרי, משום דכולי חדש הוא, שגדל ונגמר אחר ראש השנה. רבותיי, פלא פלאים, ראינו פה עכשיו ששמואל אמר שלושה דברים. א', הוא אמר שהלכה כרבי שמעון שזורי, נכון? שמה? שאפשר לאסוף בגורן אחד תבואה גם שצמחה לפני ראש השנה וגם שכתפו אותה אחרי ראש השנה. ואת מה הוא אמר? שיש בילה או אין בילה? אין בילה, הוא אמר. לא, מה אמר שמואל? אין בילה. ג', מה הוא אמר? שמה? שהכל הולך אחר מר הפרי. בואו נסיים את הסוגיה בטעם מתוק. בעל מראה ואומרת עכשיו, הוא צריכה. שמואל היה צריך להגיד את שלושתם. גם שהלכה כרבי שמעון שזורי, וגם שאין בילה, וגם שהכל הולך אחר גמר הפרי. למה? דאי השמואלן רק שההלכה כרבי שמעון שזורי. אז מה היינו חושבים? היינו חושבים שהוא ראש קטן, סובר כמו רבי שמעון שזורי. למה? כי מה הוא סובר? שיש בילה או אין בילה? יש בילה. אבא אמינה, משום ששמואל סובר כמו רבי שמעון שזורי שיש בילה. אבא אמינה, משום דקסבר יש בילה. לכן הוא אומר גם את החלק השני כמה שמלן, הוא אומר גם כן, לכל מה? לכל אין בילה. עכשיו, אם הוא היה אומר ככה, אם הוא היה אומר רק את שני הדברים, א', שמה? שההלכה כרבי שמעון שזורי, ב', הוא היה אומר שמה? שלכל אין בילה. מה היה קשה פה עכשיו? סתירה משמואל על שמואל. מצד אחד הוא אומר שההלכה כרבי שמעון שזורי משמע שמה שאין בילה או יש בילה? יש בילה. ואחרי שנייה מה הוא בא ואומר שמה? שאין בילה. אז בא הגמרא ואומרת, אי השמואל לכל אין בילה, אב ואמינא כרבנן, לכן סביר אלי. אי הש... מה זה? מה הכוונה לכל? לכל הדברים אין בילה, גם לקטניות, הייתי חושב שמשהו הוא סובר... אבל אמרנו ששמן... לא, אם הוא היה אומר רק את זה, אם הוא היה אומר רק את זה, אם הוא היה אומר לכל אין בילה, היינו חושבים שמשהו הוא סובר כמו רבנן שאין בילה, לכן צריכים להגיד גם את החלק הראשון שמה שהלכה כרבי שמעון שזורי. סביר אלי, אז אבא אמינא כרבנן סביר אלי קבע שפלה שמה שהלכה כרבי שמעון שזורי. ואי השמואלן הניתרתי, אם הוא היה אומר את שני הדברים, גם לכל אין בילה, וגם הלכה כרבי שמעון שזורי, היינו באים ואומרים שמשהו סותר את עצמו, קשיא דשמואל דשמואל, כמה שמלן, לכן הוא אומר גם את הדבר השלישי, הכל הולך אחר כבר הפרי, שמה? באמת הוא סובר שמה? באמת הוא סובר שההלכה כרבי שמעון שזורי. אם הוא סובר שההלכה כרבי שמעון שזורי שאפשר לערב גם תבואה, גם סחורה ישנה וגם חדשה, אז איך הוא אומר אחר כך לכל אין בילה? כי הוא סובר כמו רבי שמעון שזורי, אבל לא בגלל הטעם של רבי שמעון שזורי. הטעם של רבי שמעון שזורי זה בגלל שמה שיש בילה, אבל הוא לא סובר שיש בילה. אלא מה הוא סובר שמה? בגלל טעם אחר שהכל הולך אחר מה? אחר גמר הפרי. באה הגמרא ומסיימת. ואי השמואלן רק הכל הולך אחר גמר הפרי. אם הוא היה כותב רק את הדבר השלישי והאחרון, שהכל הולך אחר גמר הפרי, אבי אמינא, הייתי בא ואומר, אפילו תבואה וזיתים. הייתי אומר שגם תבואה וזיתים, בין מי שהביא שליש גידול בשנה שעברה, ובין מי שהביא שליש גידול בשנה האחרונה, אז בכל מקרה, תמיד הם היו שווים. למה? כי גמר הפרי ששתיהם הייתה תמיד בשנה השנייה, הייתי אומר שזה הולך גם בתבואה וזיתים. ואי השמואלן על הכל הולך אחר גמר הפרי, אבי אמינא אפילו תבואה וזיתים, למה? כמה שמלן שמה? שההלכה כרבי שמעון שזורי, רק במאי דפליג. רבי שמעון שזורי נחלק על רבנן רק בקטניות ולא בתבואה וזיתים, ולכן כל מה שאמרנו גם כן, ששמואל אומר שהכל הולך אחר גמר הפרי, הוא סובר את זה רק בקטניות ולא מה? ולא בתבואה וזיתים. בתבואה וזיתים מה יש בו שמה? שזה הולך אחרי מה? אחרי גמר הפרי. אז אם כן, ואי השמואלן, הכל הולך אחר גמר הפרי, אבי אמינא אפילו תבואה וזיתים, למה? כמה שמלן. לכן,
צריכים לכתוב גם כן שההלכה כרבי שמעון שזורי, שנדע שמה, שמתי אומרים שהכל הולך אחר גמר הפרי, רק באותה נקודה שרבי שמעון שזורי נחלק על רבנן, שזה רק בקטניות ולא בתבואה וזיתים. אז כמה שמלן הלכה כרבי שמעון שזורי, ומה ידי פליק? מסיימת הגמרא ושואלת, ולשמעינן הניתרתי. אז מה הבעיה? אז למסקנה שיגיד רק שני דברים. מה יגיד שמה? א', שמה? הכל הולך אחר גמר הפרי. ב', מה יגיד שמה? שהלכה כרבי שמעון? שזורי. ולשמעינן הניתרתי, שמה? הכל הולך אחר גמר הפרי. ב', הלכה כרבי שמעון שזורי, והוא לא צריך לכתוב גם כן שמה? שאין בילה. כי את זה כבר נדע לבד. באה הגמרא ואומרת אם כן, אומרת עכשיו הגמרא ולשמועין עלי תרתי לכל אין בילה, למה לי? הקמה שמלן, שלמים בילה, דליין ושמן יש בילה, כי איך כתוב בברייתא? לכל אין בילה, מים שחוץ עם העם? שמן וחוץ יין ושמן, למה? כי דבר יבש מאוד קשה להרבב אותו טוב, אבל יין ושמן זה מתאבב היטב, וזה מאדים, גם לשמואל מה הוא סובר שמה? שיש בילה ואפשר בעצם לערב שמן או יין גם מסחורה ישנה וגם מסחורה חדשה. אבל היום אפשר לערב. גם קטניות שמעורבים בגורם. לכן בקטניות... לא קל לערב אותם. לכן בקטניות הוא סובר שמה שאין בילה. בקטניות הוא סובר שאין בילה. בקטניות זה בגלל טעם אחר שזה גמר הפרי. ואיך הוא אומר הלך הקטן בשמו שזה? אתה לא יכול לערב יין ושמן. לא, הוא מתכוון שבתוצאה, התוצאה שלו ושל... התוצאה שלא תהיה כמו התוצאה של רבי שמעון שזורי שאפשר לערב שתי סחורות. אבל לא בגלל הטעם שהוא סבר, אלא בגלל טעם אחר לגמרי. רבותיי, השיעור היה מתוק בדבש, כן? אז נתראות לכולם מחר, בעזרת השם השיעור כרגיל.